בראשון ל-11 סיפרו לנו שהלכה המדינה, ואחרי התוכנית של יריב לוין, סיפרו לנו שזו קץ הדמוקרטיה, זה סוף הדמוקרטיה. אין, הלכה הדמוקרטיה, אין זכויות מיעוט, אין שום דבר, אין מי שיגן עלינו. אבל מה לעשות, אני רוצה להגיד לכם שזה בגלל איזה שלוש פסקאות מההסכמים הקואליציוניים, ואני מקריא מתוך קווי היסוד לממשלה. הצדדים מסכימים על הקמת ועדה אשר תורכב מנציגי כל מפלגות הקואליציה בראשות שר המשפטים מתוך מטרה לחוקק את חוק יסוד החקיקה. אני מקריא עוד מתוך ההסכמים הקואליציוניים. הצדדים מסכימים כי יש לפצל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. בטרם קבלת ההחלטה יתקיים דיון במליאת הממשלה. תוקם ועדה אשר תורכב מנציגי כל מפלגות הקואליציה בראשות שר המשפטים, מתוך מטרה להסדיר את היחסים בין הרשות המחוקקת לרשות השופטת ולחוקק את יסוד, חוק יסוד החקיקה. נכון, הקראתי לכם את קווי היסוד של הממשלה, את ההסכמים הקואליציוניים של הממשלה, רק שזו הממשלה ה-36 של לפיד ובנט. אז אם יש קץ דמוקרטיה, אם באמת אתם טוענים עכשיו קץ דמוקרטיה, זה התחיל אז. אני חושב שאין פה קץ דמוקרטיה. אגב, אנחנו רואים עכשיו בהסכמים הקואליציוניים בקווי היסוד של הממשלה, אין היוועצות עם האופוזיציה, אין היוועצות עם נציגי סיעות בכנסת. הכל נציגי הקואליציה, מפלגות הקואליציה, רק אין מחליטות. אז כשהם אומרים לנו עכשיו הידברות, תפנו אותם להסכמים הקואליציוניים ולקווי יסוד הממשלה. אגב, כל הזמן חוזרים על זה שאין, לא באמת תהיה הידברות, וועדת חוקה זה לא מקום להידברות. תגידו, זה מזבוזי זמן. לא, אבל זה הזיה, כאילו כשאתה קורא את מה שהבאת עכשיו חג'בי, חטא על זה, על ההירנות אגב, אתה אומר, וואלה, הם עושים את זה, כן, עורך דין, אני צריכה ללמוד. הם עושים עלינו סיבוב, כאילו הם החליטו לעשות את זה בינם לבין עצמם. אנחנו מציעים להם דיון פתוח, או איך אמרו, איך היא אמרה זאתי, ליאת בן ארי בנפש חפצה ואוזן פתוח, מנדלבליט. כן, להקשיב להם. הם עושים עלינו סיבוב כבר לפני הממשלה הזו, עוד מאז, כי מי שהמציא, מי שהטווה את פסקת ההתגברות, אך ורק לצורך פוליטי, פוליטי. לצורך פוליטי, כדי שהסכמי אוסלו יעברו וכדי שש"ס יישארו בממשלה, זה היה אהרון ברק בשנת 93. ולכן כל הסיבובים שמספרים לנו, לא דיברתם על זה בבחירות על פסקת ההתגברות, נזכיר להם את פסקת ההתגברות ב-92-93, שהם, אנשי השמאל, ידעו לעשות אותה. לא דיברתם על שום רפורמה במערכת המשפט, הרי אנחנו יודעים שעיקר, אם לא כולה של מערכת הבחירות, הייתה על הנושא המשפטי. אני רוצה לספר לך. אין שום, ולא צריכה להיות שום טענה בנושא. לי ולארז יש איזה ניסיון בפריימריז. על מה נסובו כל כנסי הפריימריז 95% של הליכוד? על מערכת המשפט. אני רציתי לדבר קצת על יהודה ושומרון, כי אני מגיע משם, רציתי לדבר על יוקר המחיה. לא היה אוזן, כל אנשי הליכוד, כי אני שומעת כל מיני אנשים שאומרים, הליכודניקים לא הצביעו בשביל השינוי במערכת המשפט. זה פשוט לא נכון. אני הייתי שם, ארז היה שם. גם יודעים, גם מי שאומר את זה, ללי, יודע שהוא משקר, הם שקרנים. בסדר, אז אני מוסיפה עוד עדות מהשטח, שזה פשוט לא נכון. הליכודניקים ידעו וגם ידעו שזה לשם אנחנו... אגב, היום יש לנו נתונים נוספים. עכשיו אנחנו נשמע גם את יואל, שהוא היה חבר כנסת שפרידמן היה שר המשפטים, ואנחנו נשמע אם שם הייתה קץ הדמוקרטיה. אז לא, אז אני אגיד בצורה ברורה, אני אישית לא הייתי נגד חוק ההתגברות, כשהיה מדובר על 65 או 67, חוק התגברות מאוזן, אנחנו דיברנו, הגשנו אפילו על 70, אם אני זוכר טוב, ואני חושב שצריכים... זה קץ הדמוקרטיה, אגב. לא, זה לא קץ הדמוקרטיה. זה לתת לשופטים, לנהל את המדינה, ואז יהיה לכם עוד דיוני, למה 70? 130! קץ הדמוקרטיה, בועז, קץ הדמוקרטיה, היא באה כשהמוטיבציה היא פסולה ומושחתת. כי צריך לבוא ולשאול, למה המוטיבציה עכשיו? למה המוטיבציה עכשיו? גם אם זה ברור, אבל למה נתניהו עכשיו? למה נתניהו עכשיו? רגע, שנייה, יואל. למה נתניהו עכשיו? תשים לי אצבע. למה הוא לא נתן לי יריב לוין? רגע, שנייה. קארל בלנץ, רגע, חמש שנים. רגע, שש שנים. ועכשיו הוא התעורר, ועכשיו אחרי המדגם שהיה כאן ב-14, התאספו כל המצביעים וכל אלה שבאו לליכוד.
מעניין למה. עכשיו, משילות, משילות, משילות. כי זה מה שהוא רוצה, לא מה נקצת. רגע, יואל, בוא נגלה לך סוד. בהסכמים הקואליציוניים של 2015, כשהרכיבו את הממשלה, כבר אז נכללה פסקת התגברות. מי שבלם את זה היה משה כחלון. זה לפני החקירות, זה בדיוק הפוך. בגלל שהיה ניסיון לעשות התגברות, בגלל שהיה ניסיון לפתוח את שוק התקשורת, תפרו את התיקים. זה לא שהחקיקה מול מערכת המשפט הגיעה בעקבות החקירות. החקירות הגיעו בעקבות העובדה שהימין רצה לעשות חקיקה כדי להחזיר את המשפט. יואל, אני רוצה שתשים לי בבקשה אצבע על נתון אחד מהרפורמה המשפטית שיכול להשפיע על המשפט של נתניהו. בגלל, אני אסביר. בוא נשמע. תן לי דוגמה. כן. הפרדת התפקידים, תובע. זה לא חלק מה, זה לא חלק עדיין מהרפורמה של הרפורמה. אבל כתב האישום בעוגה. אגב, אבל מי שמקש לעשות את זה, זה גדעון סער. תקשיב, אני... לא, אבל אתה אמרת שהבעיה היא במוטיבציה. תסביר לי בבקשה. נתתי לך דוגמה, אבל אני אגיד לך דבר שני. אני קבעתי לכלל שאני מאחל לבנימין נתניהו לצאת ממשפטו זכאי, ושהצדק יצא לאור. אני, אין לי עניין, אני לא בא בשום נקמנות ושום דבר שבית המשפט יחליט בעניין שלו. זה בדיוק מה שאני אומר. אם נתניהו כראש ממשלה ומנהיג היה בא ואומר, אני, מה שנקרא, מאמין במערכות הצדק במדינת ישראל, וסומך על ההחלטות שלהם. אתה משהו יאמין, הם מושתתות. ולא עושה את כל הדברים. אם הוא לא מאמין, אז הוא עושה. מערכת שמתקינה פגסוסים. מערכת שמגלה מידע אינטימי. אף אחד כאן לא תמים. רגע, למה להאמין להם? תקשיב, יקירי, אף אחד כאן לא תמים. כולם מפעילים פה הכל. יש פה מערכות ענק, יש מכל הכיוונים, גם בצד של נתניהו וגם בצד ממול. יש פה מלחמת עולם. בוא נגיד את האמת. מרגע שהחקירות מכניסים למעצר, דברים פסיכים לחלוטין. שמפרקת את המדינה, פרקת המדינה במערכות בחירות, מפרקת את המדינה עכשיו... אבל מי שפירק את המדינה זה מערכת המשפט. זה מערכת המשפט כי אין עליה שום פיקוח ובקרה, זה משתוללת ואלימה. אני, התגובה שלי לדברים של חג'בי, אני פשוט צייסתי את מה שאמרת. כתבתי קץ הדמוקרטיה לקווי יסוד, ושמתי פשוט ככה, אחלה דבר. אין פה הדדיות, יואל, אין פה הדדיות. אין פה שני הצדדים שפרצו אחד לשני לניידים, שעצרו אמהות של אנשים, שהכניסו אנשים מילים לפה וסחטו אותם, ואמרו להם, לא תעשו את זה, תפרק לכם המשפחה. צד אחד עשה את זה, שהוא לא אמור להיות צד בכלל, הוא אמור להיות גוף מקצועי. זה הפריע לך שעשו את זה שנים לראשי ערים, ועשו את זה לאולמר, ועשו את זה לעוד הרבה אחרים, אז אחד הפריע לאחרים.